ושם חמשים, חזרנו לעונה 2 של פיגי, ואנחנו משחקים קריסמס של פיגי של אה, של החלו, של קריסמס של סנטה. לפני שאני נתחיל את הספר שלי, תרשמו לערוץ שלי וכמובן תנו לי לייק, ויאללה בואו נתחיל. פיגי קריסמס, פליז, פליז בסופי פיגי קריסמס, פליז אנשים, פליז. אני מתחנן. אומייגאד, זה לא אני. מי, תודה רבה. תודה לאלים שזה לא אני, אני בכלל לא רוצה להיות הרשע במשחק. טוב, אנחנו צריכים להשיג עד 6-7 מתנות לקריסמס. עכשיו אני אומר שאני צריך, אני מביא לכל המתנות. מה הדרך שאני קורא להביא כל מתנות לתוך העץ הזה? אחרי שאני אביא את כל המתנות לתוך העץ, אני הולך לילה ואני מנצח. הנה, אני אומר כבר, אני אחרי את המתנות. אומייגאד, אני מפחד ברמות. אני לא רוצה למות. אני כבר עושה על ההתחלה את המתנה של הבוט, אתם יודעים למה? כי איכשהו המתנה של הרובוט היא הכי קשה שיחסים למבוך, ואיכשהו כל פעם שיחסים למבוך אני רק מת. אז אני אסיים איתה, כי אני לא רוצה לראות אותה בכלל. אני שונא אותה, אני פשוט שונא אותה, שתמות. שתמות בלב. זה כל מה שהיא קקאית. הנה, בוא נחזיק את הרובוט ונסיים עם המתנה הדבילית הזאת. איפה ש... הנה פיגי וייק אפ, שיט פיגי. השגתי את המתנה הכי קשה של המבוך המעצבן הזה ששנה לעבור אותו. לפחות זה לא הרבה אנשים, אז לא כל פעם שאני תהרוג איזה מישהו פתאום יופיע איזה עוד רשע. הנה, wait, I get it, not you, you stupid. או, נשיג את הקרץ, יופי. עכשיו נשים עוד מתנה ואני אחסים את המתנה של סביבון, איזה יופי. יש איתי איש פה וסוף סוף מבין מהמשחק מה צריך לעשות. או, תודה לאלים, מישהו שמבין. לא מישהו דביל. או, יש כאן מפלצת הקרח. או, אם יש כאן מפלצות חדשות, אני אראה לכם אותה אחרי זה. מפלצת הקרח הזאת, זה פיגי קרח כזה. כמו פיגי זומבי, הוא קצת יותר מפחיד. או, השיג את החרב! ואם יש סיכוי שכבר ננצח, זה כל המתנות. באמת. חוץ ממתנה של ספר, שהיא... לא כל כך זוכר איפה היא, באמת. נמצאת גם בבורות, אבל איפה הבור האחרון שעשיתי? הוא כאן, הוא אמור להיות כאן. בוא ניקח את השאבל. איפה השאבל? מה? אה, לקחו את השאבל? מה? איזה בסה? רגע, בוא נראה. הנה, זו המתנה האחרונה שנשאר, אבל אני לא יודע איפה השאבל, אז... אני לא יכול לקחת אותה. פחד שפילי תבואי מהמבוך. אוי לא. אוי לא. אוי לא, אני נקדתי בדבר עכשיו. מזל, זה שכבר פיגי תהיה פה. made one more present, אבל איפה השאבל? הם לקחו אותו. זה לא טוב. כי אני לא יודע איפה הם, אם הם פותחים את המתנה או לא. לא זה, אישה. חשבתי שזה כבר פיגי. בוא נראה. יכול להיות, או שידעו את זה. שפיגי לא תתפוס פיגי. לא יודע איפה הם לקחו את השאבל או לא, כי אנחנו חייבים למצוא. אם לא נמצא אותו, אז זהו, נגמר המשחק, אכלנו אותו. אני יודע שנשאר כאן בורות. אני חושב שנשאר. באמת אני לא בטוח אם נשאר בורות בכלל. כי מתחת לבור האחרון אמרו לו את הספר. בוא נראה אם לקחו כבר את הספר. אין מושג אם כן או לא. הם לקחו אותה! יואו, אנחנו יכולים עכשיו לנצח! וואי, איזה כיף! כבר מנצחים! יאללה, אל העץ, אל העץ, אל העץ! וואי, כמה ברצ'אפס? הנה, ניצחנו! יש, ניצחנו את פיגי! You won't believe this just happened. Some weight car was coming follow me this whole time. Did any of you ever seen a runner and carry it? When me? Same we did seen this all, at least did they just run out and find just
for us all. Oh, look what I'm making Christmas that all together. I mean Christmas all together. And just know now we can hear let's excite gift, open the gifts, Shevet in him. Thank you so much for the carrots. I'd save what for later. And a lot love for the work will be in over for will. My phone now can be just like Zizi. Careful Zizo, and to hear that and see way and get anyway. Thank you so much, Amel 1234. This is look just like need so much to me. Oh, and come on, everyone, let's go play. Happy Halloween, Happy Christmas, Happy Christmas, everyone. חברים שלי, זה היה פרק של קריסמס של סנטה שלנו. ועכשיו אני אראה לכם כמה דברים חדשים של הסנטה הזה. הנה, כפי שאתם רואים כאן בצ'אט, זה שני אנשים חדשים של הקריסמס, הציפור והאישת חזיר הזאת של הקרח, מרושת, והצ'ראפ הזה, רואים את צ'ראפ החדשתי כזה? שלה הזה יש רק אחד ממנו, שהוא אחרי זה משולה הרבה שניות. אוקיי? וזה כל האנשים חדשים. לפני שנעשה את הסרטון הכי קרובה, אני מקווה שנהניתם, והייתם איתנו. ולפני שנגמור, נתראה איתכם בפעם הבאה! יאללה ביי!